טוב, שוב ברוכים הבאים לאולפן השידור של פורט טו פורט 2009, ואני גאה להריח כאן באולפנינו את יורם הופמן מסוכנויות ים מאוגדות אמה. שלום לך יורם. שלום ותודה רבה. תתקרב קצת אל המיקרופון בבקשה. בבקשה. ראשית איזשהו כרטיס ביקור מקצועי של אמה, ברשותך. טוב, אמה היא חברה שהוקמה ב-1970, כ-40 שנה. תחום הפעילות שלנו העיקרי הוא מכולות, אנחנו משנים כ-100,000 מכולות בשנה. תחום פעילות אחר זה כל מה שקשור בתוצרת חקלאית טרייה. אוניות נוסעים מהמפעילים הגדולים ביותר בעולם שאנחנו מייצגים אותם פה בארץ. מיכליות, אנחנו חברה שמוכרת על ידי משרד הביטחון הישראלי והאמריקאי כספק שירותים עם סיווג ביטחוני, ועוד פעילויות כהנה וכהנה, כך שלא חסר לנו פעילות כרגע. יורם, אתה איש ספנות ותיק, אתה מכיר קצת את הענף. אנחנו שמענו כמה סקירות היום במהלך היום על מה קורה בעולם ואיך זה משפיע על הארץ. גיבשתם לעצמכם איזושהי תזה חצי אופטימית, חצי פסימית, לאן אנחנו הולכים? אני לא חושב לפחות כן, גיבשנו לעצמנו תזה, והתזה היא לא אופטימית במיוחד. אני לא צופה התאוששות בענף הספנות לפני עוד כשנתיים, ובוודאי שלא תהיה שום התייצבות במצב של הספנות לטובה, או איזושהי עצירה בהידרדרות ב-2009. היציאה מהמשבר תתחיל זמן מה, בפאזה מאוחרת, אחרי שהמשבר העולמי ייפטר בצורה זו או אחרת. מהי נקודת הזמן שזה יקרה? אני באמת לא יודע. כרגע יש חוסר אמון מוחלט של הציבור, של המשקיעים, גם במערכת הפיננסית וגם בפוליטיקאים, ועד שלא יקרה שינוי של 180 מעלות, שום דבר לא יקרה מבחינת התאוששות כלכלית. מה נקודת הזמן שזה יקרה? מה יגרום למפנה הזה? אין לי צל-צילו של מושג, אבל זה יקרה. ובינתיים יותר ויותר אוניות פשוט תקועות בנמלים, סחורות שלא משונרות, מחירים שצומחים. זה יכול להעלים חברות ספנות לדעתך אם זה יימשך? תראה, אין שום ספק בזה. במיוחד תעשיית או הנישה שפעילה במכולות ותעשיית הספנות היא מוטה בהרבה מה שנקרא labor intensive, הרבה כוח אדם. וזה לא דבר שאם אתה שם אונייה במה שנקרא layup, כן? ומפסיק את הפעילות שלה, אתה לא יכול פשוט לסגור משרדים ולפטר אנשים. זה הרבה יותר מסובך. כך שהנטל הכספי, ועם העובדה שמתוך הגדרה תעשיית המכולות עובדת בשולי רווח מאוד צרים, מצב כזה יכול לגרום להרבה חברות ליפול במהירות מדהימה. והיום לא מדובר על שורה של רווח והפסד בכלל בחברות ספנות. באופן כללי לא מדובר בעולם בעלי אוניות, ולאו דווקא סוכנויות, זה גם הנמלים, גם הטרמינלים, המסופים, כל מישהו במעגל השני והשלישי. תראו איך מובילים יבשתיים סובלים. אנחנו שומעים על ירידות חדות באסיה בעיקר. מדוע שם? אנחנו רואים לפחות את המספרים, ששם יש סוג של ירידה של 40%, משהו כזה. אתה מדבר על נפחים או אתה מדבר על... תנועת אוניות אולי. גם וגם יש ירידה עצומה גם בנפחים וגם במחירי הובלה. הטרייד בין אסיה לבין אירופה זה הטרייד הכי גדול. כך שרוב החברות הגדולות, בין ה-20 הגדולים, שמפעילים קווי ספנות
מרוכזים בצורה מסורתית בקווים בין אסיה לבין אירופה. ולכן רוב המאמצים, גם של האוניות החדשות שנבנו וגם האוניות הקיימות, הם בכיוון ההוא. ולכן שם יש עודף של היצע על ביקוש, שהולך וגדל כל הזמן. בואו נדבר קצת על החיבור עם המבורג סוד, עד כמה זה חיבור אסטרטגי חיוני מבחינתכם? הייתי אומר שזה כמעט סלע קיומנו, כן? זה פעילות די ניכרת ודי חשובה. במיוחד שאנחנו רואים שההתעניינות של המבורג סוד בים התיכון באופן כללי ובמדינת ישראל הולכת וגדלה כל הזמן. כך שהציפיות שלנו הן גדולות מהקשר עם המבורג סוד, ואנחנו מקווים שאנחנו נצא יום אחד מתוך המעמקים האלה ואנחנו נראה פריחה. אבל בהחלט המבורג סוד יש להם משקל סגולי מאוד מאוד רציני בפעילות שלהם. חברה משפחתית, אם אני לא טועה? נכון. בעלת מסורת ארוכה. איך היא עוברת את הימים האלה? היא עוברת את זה עם כאבים כמו כל חברות הספנות, אבל אני מוכרח להגיד שזו חברה לטוב ולרע, תלוי בתקופה, כרגע זה טוב, חברה מאוד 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 שמרנית. כך ש... ושמרנות בתקופה כזאת זה מתכון ליציבות ולשפיות. זה מתכון לסבול פחות, בוא נאמר. לסבול פחות. כך שמה שקרה בעצם בו בזמן שהרבה חברות רצו קדימה עם הזמנות של אוניות חדשות, והיום הם תקועים איתם, המבורג סוד עשה את זה כמו שהוא תמיד עושה את זה, באיזושהי צורה מידתית, שמרנית, והיום זה משלם את הדיבידנד, מה שלא קורה תמיד. בואו נסיים את הרעיון עם איזו שאלה. לשנע תוצרת חקלאית, זה של הגרקסקו למשל, זה משהו שאתם עושים גם. למשל. לא רק של הגרקסקו. כן? אבל לא רק של הגרקסקו, ועושה רושם שיותר ויותר תוצרת חקלאית, מה שגם משונעת, פחות מן האוויר ויותר מן הים. כן, זה עניין של עלויות, עוד פעם, התחרות הולכת וגדלה. ועם הטכנולוגיות שיש היום בחקלאות הישראלית, מצליחים להאריך את אורח החיים של מוצרים חקלאיים, ולכן אפשר להוזיל את העלויות על ידי זה שמורידים תוצרת חקלאית מהאוויר לים. לצורך העניין, מדינת ישראל הייתה מייצאת כ-100,000 טון באוויר, וזה היום מצטמצם ל-25,000 טון בלבד, כולל פרחים. יורם הופמן, מה לאחל לך, ככה ברמה האישית, אחרי שאתה חווה את כולנו, תקופה כזאת, מתי, כשאנחנו נתראה כאן בעוד שנה אולי, אז פורט טו פורט 2010, איפה היית רוצה לראות את עולם הספנות אז? שנוכל לדבר לא על משבר, אלא על התייצבות. התייצבות. כן, לא יותר מזה. אני חותם על זה. תודה רבה.